מת כבר לקנות את התחפושת שלק המח הגדול שלי. אתה חושב שאנחנו יכולים לצאת את התחפושת הכי טובה? כן! הבטיח לבלוג, אני ויוני הולכים לקנות תחפושת לנשף פורים! אתה מתרגש? מאוד. טוב, הגענו לגמא דיל. אני לא מתכננת להוציא אלפי שקלים על תחפושת, שתמיד זול פה. בואו נקרא לילד בשמו. גמא דיל. תקשיב, נראה לי קלטתי עכשיו שבכלל הייתי פעם קודמת במקסטוק, לא פה. יא, ממי, אולי אני אתחפש למגן דוד אדום? מצלמת גוף קבויה מאז 2006. אזיקים פרווה. זה בכלל מזכיר לי דברים. יש פה כזה של נינג'ה, ודווקא מרגיש לי שזה יכול להיות ממש יפה. כזה בגד גוף שחור, וכזה של הנינג'ה. ויש לי האמת בגד גוף שחור מאלף. אני חייבת שתתחפש לזה. תראה, זה גם זה בול מתאים. מוצץ ענק בשבילך. צריך משהו אבל נדיר, כי זה נשף פורים של מיקס, שזה ברמה. זה ממש סקסי, לא? כן. כאילו קצת כזה לזרוק אבל, כי זה כאילו רק לשים מסכה, אבל זה כאילו הכי סקסי. שלך? האמת שמכשפות הן הרי מטולטלות. יש להם סף שחור. בסדר, אבל אי אפשר הכל מהכל. אי אפשר הכל מהכל. זה אחד היפים. וואי, זה אחד היפים לי המכשפה. מתאים לאופי. היי, אולי אני עם מכשפה ואתה תהיה כאילו הטרול שלי. כאילו הגרמלין שלי, כאילו המגן שלי. בוא נעשה שאתה תהיה המטאטה. מליפוסנט מתאים לי. מתאים לי כל הדמויות הרעות, המרושעות. מתאים לי? לא. יואו, איזה מגניב אתה נראה. טוב, היה מלא אופס בגמא דיל, אבל לא מצאנו את מה שרצינו, אז עכשיו אנחנו נוסעים למקסטוק. בחוץ ריח של קקי של סוס. יוני, איך הם באו שנלטף. תראו, יש פה מלא חתולים. הם היו ממש חמודים, ואז אחת החתולות צרתה אותי. טוב, הגענו למקסטוק, יש פה עכשיו שווארמה משום מה. זה נראה מה זה אמין. לא בגיל שלי. טוב, פה יש את קיר התחפושות, ושם יש מלא תחפושות זולות, אז אנחנו נמצא משהו. זה ממש מגניב. טוב, אני ויוני מצאנו את התחפושות.